ונכין כל מיני דברים טעימים. עד היום שואלים אותי אם בני היא שלנו. זה פגישה של טיק טוק ישראל. אני אעשה לכם ASMR. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אלינו לעוד ולוג. אני וניקיטה עכשיו בדרך לניבה בנטו. אם אתם מכירים אותה מהטיק טוק, גם יש לה יוטיוב. היא עושה כל מיני ארוחות של בנטו, עם כל מיני כזה דמויות, וממש כאילו הופכת את זה למשהו חמוד, שכזה אחרי זה אתה אומר, יואו, זה יותר מדי יפה, אני לא רוצה להרוס את זה, אבל בסופו של דבר אוכלים את זה. וגם היא מכינה כל מיני אוכל טבעוני. היא הזמינה אותנו אליה, שנכין ביחד איתה אוכל טבעוני. זה בעצם ננסה גרסאות בשריות, חלביות, אבל בטבעוני. וממה שאני הבנתי, אפשר כל דבר להפוך לטבעוני. אז זה מאוד מעניין, אני מאוד מתרגשת. ניקיטה בא איתי, גם הוא יכין ויתאם. ויש לנו עוד אורח. בני הקטן והחמודי מצטרף אלינו, כי לא רצינו להשאיר אותו לבד בבית. תגידו, אתמול ירד אצלנו גשם. כאילו, שזה מאוד מוזר, כי אנחנו עדיין בקיץ. גם אצלכם, איפה שאתם גרים, ירד גשם ב... שבוע הקרוב. תכלס, אני מתה שיגיע החורף. כאילו, אני אוהבת קיץ הרבה יותר, אבל מרוב שחם בא לי כבר חורף. אתה כמובן רוצה חורף, נכון? אני בשנים האחרונות הסתדרתי עם הקיץ. אין לי בעיה. מה? ככה? ככה אתה מראה לי את התחת שלך? אופה. הוא יושב לי על הרגל. מה אתה רוצה לומר לבלוג? היי, בובות, מה קורה? אל תדברו איתי, אני ישן. בוא נתחתן, מה אתה אומר? מסכים לי להתחתן איתו? כן, אני מסכים. למה? יש, אנחנו הולכים להתחתן. אסור. תביא את הטבעת. אסור. ניקיטה לא מרשה. אז לא נתחתן. מצטערת, זה נגמר בינינו. הוא לא מבין מה אני רוצה ממנו. אגב, אתה יודע שפעם היא עשתה בנטו שלי, של הדמות שלי, מה כאילו. מה זה בנטו? אתה עושה צורה עם האורז, כמו סושי כזה, ואז אתה מתחיל לקשט את זה עם כל מיני כאילו ירקות וכאלה, וזה היה נראה ממש חמוד ודומה לי. מעניין מי אכל אותי. אתה אוהב סושי, בני? אני אוהב אוכל של כלבים, מה את רוצה ממני? למרות שתכלס הוא אוהב כל דבר. הגענו, מוכן לצאת לדרך? כן. בהתרגשות. אז אני הגעתי ופגשתי את שי, הבת של ניבה, ותראו איזה מהממית, לבשה. ורודה מכף רגל ועד ראש, וואי, תקשיבי, הדבר הראשון שהסתכלתי זה הפפיון המהמם הזה. כן, אני בדרך כלל לא שמה אותו. בדרך כלל אותו לוק, רק בלי הפפיון. ומה ההשראה של הלוק הזה? השראה של סרטי אנימה. וברוד זה הצבע האהוב עליי. הייתה לי הרגשה שתגידי את זה. אני אראה לכם את ההפקה שניבה עשתה כאן. אז תראו, היא שמה כאן מצלמה, ויש כאן גם עוד מצלמה, ורינג לייט, ויש לה כאן את המטבח שלה, וכאן זה, כאן את מצלמת? כאן אני מצלמת את כל הטיקטוקים שלי. מגניב. וואי, גם תאורה למעלה, ופה, יפה, שקט. אני לא עושה ככה. ונכין כל מיני דברים טעימים. כן, אנחנו היום נעשה כל מיני דברים שהם כאילו במקור מביצים, אבל הם לא היו ביצים. זהו, זה מה שמסקרן אותי, כי אני יודעת שאפשר לעשות ביצת עין טבעונית, ואני אומרת, מה, איך? היום נגלה. אז אנחנו עכשיו נתחיל לצלם. מה אתם אוהבים? מיונז אתם אוהבים בפנים? ספייסי מיונז אולי? אני אוהבת מיונז רגיל, בלי ספייסי. אוקיי, וקטשופ אתם אוהבים? בקטשופ, כן. קטשופ, מעולה. קצת מאחורי הקלעים של הדברים הטבעוניים שהכנו. ניקיטה השף שלנו, שי השפית שלנו. גם את היום שפית. תודה. יש לנו כאן מקושקשת טבעונית, ביצת עין טבעונית. אגב, זה ההמבורגר של ביונד מיט, שמלא אמרו לי לנסות. וואי, ההמבורגר הזה נראה מה זה מושחת. לניבה יש מכונת ברד. כן, ילדה, ברד 10 שקלים. כן, תודה. לוקחת? בבקשה. בבקשה, ברד תות. טמטות. או פטר, סליחה. בבקשה. ימי, תודה רבה. תראו את הטרמפולינה הענקית הזאת. יואו, זה נראה מה זה כיף.
אנחנו עכשיו נתחיל לאכול, השולחן מוכן. שמתי מזלג עם חיוך. תודה. וואי, זה נראה מעולה, ארוחת בוקר צהריים יש לנו כאן. בוהריים. וזה מוכן, בוהריים. ותראו את השרשרת המהממת של ניבה, של פוקימון. אני גדלתי על פוקימון. גם את אוהבת? מן הסתם. כן. אוהבים פוקימון? זה הסלט ביצים שלנו, שזה עם טופו. אם אתם רוצים לראות את כל המתכון לכל מה שהכנו, זה בערוץ של ניבה. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. בתיאבון. שי, את מסכימה לאבא? סלט טבעוני. יאללה. בקריאה. אני מתרגשת. האמת שזה כן, כמו פיצת עין. וואו. לא יאומן. רק פיצת עין, אבל... זה טוב, זה ביצת עין. איזה כיף. אני יודעת? אומי גאי. וואי, הביצת עין ממש מזכיר. למה בחרת לבקש ביצים? כי לא ידעתי שאפשר לעשות את זה כזה מדויק, ורציתי לראות איך עושים את זה כאילו במציאות. הבשר מרגיש ממש אמיתי. כאילו, אני בהלם. אנשים כל הזמן אמרו לי, תאכלי את הביון, זה אותו טעם. אז ניבה אומרת שבמעבר לטבעוני, אתה לא צריך לוותר על מה שאתה אוהב. נכון. או על טעם. הרבה פעמים אומרים לי, כאילו, למה את מנסה לחכות מאכלים לא טבעונים? כאילו, כמו ביצים, בשר, אני עושה רגלי אוף וכאלה דברים. למה את עושה את זה כאילו? כי אם את טבעונית, אז תאכלי כאילו ירקות. אבל אני לא עברתי לטבעונות בגלל שאני לא אהבתי בשר. כאילו, בשר זה טעים. תמיד שאומרים לי, בשר זה טעים רצח, כאילו, נכון, בשר זה טעים. אני לא, אין לי שום ויכוח איתכם על זה שבשר זה טעים, כי זה הרבה הייטרים כותבים לי ככה. אבל אתה לא חייב לוותר על זה. אני אומרת שאני יכולה להמשיך ליהנות בעצם מהטעם, גם בלי בעצם להרוג חיות, ובעיקר הבעיה של תעשיית הבשר, שהיא תעשייה מאוד לא אקולוגית. היא מאוד לא אקולוגית, היא מאוד פוגעת בה. היא התעשייה הכי בעייתית מבחינת ההתחממות הגלובלית. ההתחממות הגלובלית נראה לי זה בערך... בערך 90% לא, 70. 70% בערך מזה, זה בגלל תעשיית המזון מהחי. לרמה כזאת. וזה בעייתי. נכון. אז בגלל זה אני הרבה פעמים אומרת לילדים שעוקבים אחריי, אתם לא חייבים להפסיק לאכול בשר. אתם יכולים פשוט להפסיק ברמה. אבל אתם יכולים, נגיד, לאכול בשר רק ביום שישי. נגיד. להפחית. תאכלו בשר. או אפילו להפך, לא... ולהתנסות עם בשרים טבעוניים. כן, או שאפילו תתחילו בלהיות טבעוני ביום אחד. יום אחד בשבוע תחליטו שאתם טבעוניים באותו יום. לשקשוקה יש טעם של שווארמה כזה. לזה? שקשוקה זה מקושקשת, כן. זה מקושקשת, נכון. כן. יש עוד טעם שווארמי? של שווארמה קצת. רציתי לעשות באמת איך... אהבתי את המקושקשת. אפשר לשתוך חמבור? וואי, סלט ביצים מצוין. מעניין איפה? הכל ממש טעים. אסיים לך? את יכולה, האמת שאני טעמתי תוך כדי הבישול. זה בדרך כלל מה שקורה לי גם במטבח שלי, שאני טועם תוך כדי וזהו, לא אוכל אחר כך. כן, זה גם... גם מעניין ככה. חייבים, טוב, מיכל, אז... איך את מסכמת את הביקור הזה? לא רק שהיה לי כיף, היה לי טעים ברמות. ואני כל שנייה כזה אמרתי, וואי זה טעים, וואי זה טעים. ממש כיף להכין את האוכל, ואני אשמח שוב להגיע. ניקיטה, איך הייתה החוויה שלך? החוויה, קודם כל, היה מפתיע. אני בגדול לא כזה אוהב אוכל טבעוני, אבל הופתעתי לטובה. כן, מן הסתם מבדילים בין זה לבין זה, כי אני הייתי וראיתי את מה שאנחנו הכנו, וטעים ברמות, אין מה לומר. תודה רבה לכם. בכיף. יאללה, הביתה! יאללה, בני, אני מחכה לך. פוץ! הופה! בני עוד מעט הולך. הבעלים של בני הביא לנו אותו רק לסופש, אז שמרנו עליו 3 ימים, עשינו עליו דוגי סיטר. חבל שבני לא שלנו, למה? אנחנו עכשיו נחזיר אותו לבעלים שלו. יום יבוא ואני וניקיטה נאמץ בני משלנו. לא נראה לי נקרא לו בני, אבל יום יבוא ויהיה לנו כלב גם. עד היום שואלים אותי אם בני שלנו, אז לא חברים. הלוואי והדבר המתוק הזה היה שלנו. טוב, אז יש לי עכשיו פגישה בזום, אני מצוידת ו...
מוכנה? לשם שינוי זה לא פגישה של גוגל, יענו יוטיוב, זה פגישה של טיק טוק ישראל, כן. משהו שעוד לא יצא לי לעשות. איך אני שונאת שזה קורה? תמיד שאני שותה עם אודם זה משאיר סימן, ואז ניקיטה יודע שזאת הכוס שלי. מעניין איך טיק טוק עושים פגישות, אני יודעת איך יוטיוב עושים. הם הולכים לדבר על איך ליצור עמוד מצליח במערכת של טיק טוק, איך לעבוד עם מותגים, ואיך לייצר תוכן מתאים למותגים. מגניב, בוא נשמע, בוא נשכיל, אני אוהבת להרחיב את הידע שלי, כי אין דבר כזה שאני יודעת הכל, אני תמיד יכולה להשתפר וללמוד דברים חדשים, לא משנה באיזה רמה אתה, גם אם אתה הכי מצליח בכיתה, אתה תמיד יכול ללמוד דברים חדשים שיעזרו לך, ואני לגמרי מרגישה שאני עוד לא 100% מבינה בטיק טוק, יש לי עוד מלא ללמוד. בכללי יש לי ללמוד דברים בחיים בלי קשר לטיק טוק. עכשיו שאני חושבת על זה, אתם עדיין לומדים בזום או שכבר עברתם לבית ספר, כאילו פיזית? כי אני עם פגישות עדיין יש לי בזום. למרות שתכלס, אני מעדיפה שזה יישאר בזום, כי אין לי כוח, אתם יודעים, לנסוע עד לתל אביב, לפגישות, להישאר בבית, ככה, לובשת מה שבא לי, פיג'אמה, פן פן קשת בענן. בוא נתחיל. טוב, נראה לי עוד שנייה מתחילים. מאוד שונה מההתחלה של הפגישות ביוטיוב. יש כאן צ'אט שאפשר לדבר עם כולם. מה שמאוד שונה מהפגישות ביוטיוב, כאן לא רואים אותי. ככה שלא הייתי צריכה להתארגן או משהו כזה. טרנדים מפורסמים שהיו פעם. של המראה שעושים כזה רוש, אתם זוכרים את הטרנד הזה? תגידו אם יש לכם טיק טוק, אני אשים לכם פה את הטיק טוק שלי למי שרוצה לעקוב. אני מפעילה שם הרבה, אז בואו, כיף שם. שומעים אותי? כן, שומעים. את שומעת אותנו? היא לא שומעת אותנו. בראש ובראשונה אתם צריכים לבנות את המותג שלכם. שאלות ש... 100%. תודה. יהיה יום טוב. טוב, הפגישה נגמרה. האמת שאני מרגישה שפחות חידשו לי, אבל סך הכל מעניין. אוקיי, פינת ה... אני חייבת למצוא לזה שם כבר. מיכל מנסה ממתקים וחטיפים מוזרים שהיא עוד לא ניסתה. פרינגלס בטעם חלפיניו. יש לי הרגשה שאני לא אוהב את זה בגלל שזה חריף. וואי, הריח של זה גם חריף. אני אעשה לכם ASMR. ניקח עוד כמה שיהיה יותר קריספי. וואלה, האמת שזה טעים, זה ספייסי, זה בקטנה. מ-1 עד 10 אני מדרגת את זה 7.5. יש כאן עוגיות עם חמאת בוטנים, מצופות שוקולד חלב של סנופי. אני מתה על סנופי. תגידו לי אם גם אתם גדלתם על סנופי, כי כשאני הייתי ילדה היו משדרים את הסדרה המצוירת שלו, והיום נראה לי שכבר לא. אז ככה זה נראה. לחיים. וואו, זה גן עדן בפה. ASMR גם של זה. מה שכן, זה נמס כמו לא יודעת מה. אוי, זה מחליק מהיד. 10/10. סורי, אני מאלה שמלקיקים את האצבעות אחרי שהם מסיימים לאכול. כמובן, אני גם שוטפת ידיים. מקווה שנהניתם מהוולוג. אם כן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ. אתם יכולים גם להפעיל את הפעמון, ככה אתם תקבלו התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי עוזר לקדם את הוולוג. אם אתם רוצים ככה לעזור לי, אז אם הגעתם עד לכאן, תגיבו איש ואישה. אני רוצה לעשות קצת רענון. אתם יודעים, מדי פעם אני אוהבת לחדש דברים שאני עושה בוולוגים. אני כבר לא רוצה לעשות את פינת הדבר הטוב. אם אתם זוכרים, פעם היה את פינת המשפט היפה. אני מרגישה שכבר מיציתי את הפינה הזאת, ובא לי ככה לחדש ולעשות איזה פשוט פינה אחרת. יש לי כמה רעיונות בראש, אני לא כזה סגורה על זה. אז אם אתם רוצים לרשום את הרעיון שלכם, של מה הפינה הבאה שאני יכולה לעשות בסוף כל ולוג, אז תרשמו לי בתגובות, ומה שאני הכי אוהב אני אבחר, וכמובן שאני גם אתן לכם קרדיט. ותגידו לי מה חשבתם על הפתיח והסגיר החדשים שעשיתי, והסגנון עריכה החדש שאני מנסה ליצור כאן, שאני מודה שלקחתי השראה ממלא יוטיובריות אחרות מחול. אני בכל זאת אסיים בפינת הדבר הטוב, ככה בפעם האחרונה מה שנקרא, הפעם של רום פרקש. היום היה לי פעולה ראשונה השנה בצופים, ויש לי מדריכים מהממים, ואני כל כך שמחה. דש למדריכים שלה, דס ועידו. איזה כיף, אני באמת כל כך שמחה בשבילך, כי אני גם רוצה לחזור לצופים. וואי, אם לא ראיתם את הסדרת רשת שביקרתי כל פעם בתנועת נוער אחרת, אני אשים לכם קישור של כל הסרטונים. אז הייתי גם בצופים, כאילו גם כשהייתי ילדה הייתי בצופים. לכו לתנועת נוער, חברים, זאת באמת חוויה
ותנצלו את זה שאתם יכולים, ואני לא. טוב, אני חופרת. די, זהו, אני מסיימת את הוולוג. מקווה שיהיה לכם יום נפלא, אל תשכחו לחייך. ביוש.